האמת שלנסות לשחזר זה תמיד יותר קשה, אבל בכל אופן אני אומר את הדברים, את הרעיון. האנשים שואלים אותי, הוותיקן הכריז לפני מספר ימים שהוא מסיר את הפעילויות המיסיונריות, כאילו שיותר לא תתבצע פעילות מיסיונרית ושאלוקים לא נטש את העם היהודי, והם שואלים אותי, נו, מה עכשיו אנחנו אומרים? מה יש לנו עכשיו לומר? והתשובה היא פשוט מאוד, אני התפעלתי מאוד, דבר ראשון, לשמוע שיש כזאת אמונת אפיפיור. כאילו יש לאנשים, חס וחלילה, השם ישמעו, כמו, כביכול, כמו אמונת צדיקים, מאמינים לדברי האפיפיור. כאילו הם, כאילו אני אומר את זה בלשון הרצה, כאילו שהאפיפיור צדיק כמו האפיפיור. צריך להבין את האסטרטגיה של עשיו כדי להבין ולנתח כל מה שאומרים בוותיקן. לא כל דבר שהם אומרים הם מתכוונים. זאת אומרת, נכון שאולי הם הפסיקו את הפעילות המיסיונרית, אבל הם חותרים תחתנו בהרבה הרבה הרבה מובנים, ובעצם המטרה שלהם היא יצירת תרדמת בציבור שלנו. לחשוב שהם לא מהווים גורם מאיים, לחשוב שהם לא מהווים את הבעיה האמיתית. וזה לא נכון. אני אסביר למה אני מתכוון. אני אתן דוגמה אפילו מהימים האחרונים. לפני שבוע וחצי פרסמו שמצאו את המטבע של חזקיהו מלך יהודה בגבעת האופל, שזה בעצם למטה באזור של ואדי סילואן שם. מה חותמו של חזקיהו מלך יהודה, זה נשמע משמח כל יהודי, שהנה סוף סוף גם ארכיאולוגיה מיישרת איתנו קו, סוף סוף גם ארכיאולוגיה טוענת שיש ראיות וחזקיהו מלך יהודה או דוד המלך או כל, זה לא אגדה. אבל בעצם אסור לנו לשמוח כל כך במהירות, זאת לא הכוונה, יש פה כוונות נסתרות. כשמסתכלים על החותם, שהם טוענים שהוא חותמו של חזקיהו מלך יהודה, ניתן לראות בצד שמאל למעלה צלף עם לולאה, שזה בעצם מפתח החיים של מצרים העתיקה, שאותו החזיקו הפרעונים בידם. זה נחשב למפתח אלילי של קימה מהמתים של האל אוזיריס, האל המצרי. לא ייתכן שחזקיהו מלך יהודה, שהצדיק, חתם, והם לא טוענים שזה מטבע מתקופתו של חזקיהו מלך יהודה, של איזשהו גוי שהנציח את העובדה שחזקיהו היה מלך יהודה בתקופתו. לא, אלא שזהו חותמו של חזקיהו מלך יהודה. הייתכן היעלה על הדעת שזהו חותמו של חזקיהו מלך יהודה, שהיה מלך צדיק, שהגמרות שלו מספרות שחשב הקדוש ברוך הוא לעשותו משיח, שהוא יחתום בחותמו האישי עם מפתח החיים של מצרים העתיקה? בוודאי, בוודאי שלא, זו פשוט הונאת הדעת. הטענה של הארכיאולוגים היא שבוודאי שהארכיאולוגיה הזאת היא ממומנת, ואני יכול גם לומר לך שהיא ממומנת על ידי הקרן החדשה לישראל, וכמובן זה מגיע דרך האיחוד האירופי לוותיקן. הוותיקן נותן את ההוראות. הנקודה היא שהמטרה היא שאנחנו נרד מהמחשבה שעיר דוד נמצאת למעלה על ההר. כי הם רוצים, הוותיקן עצמו רוצה להקים שם על ההר את הוותיקן מספר אחד. וכדי שהיהודים לא יאבקו על המקום או לא ירצו את המקום לעצמם, מנסים לשכנע אותנו על ידי ארכיאולוגיה ממומנת שעיר דוד נמצאת למטה בוואדי סילואן שם למטה, ולשם גם לוקחים היום את התיירים, את כל המי והמה שבאים לעיר דוד. עוד משהו לגבי החותם של חזקיהו מלך יהודה, שבזמן שאנחנו שמחים כביכול שמצאו את החותם, הם בעצם באים לומר, איפה מצאנו את החותם? למטה. אתם רואים, הנה ראיה שחזקיהו מלך יהודה גר למטה, שם עיר דוד. ולנסות לשכנע אותנו בעצם שטעינו בכתובת, זה לא למעלה על ההר. עוד משהו, כשמסתכלים על המטבע הזאת, אז רואים שם כנפיים של סנחריב, והטענה של אותם ארכיאולוגים, דוקטורים, לא יודע מי, אני לא רוצה לומר שמות, לא, אפילו לא נעים לי לומר את השמות שלהם.
כן, אז הם פשוט מאוד רוצים לומר שכאילו חזקיהו מלך יהודה, הרי מבחינתם הוא נוצח על ידי סנחריב, דבר שהוא הפך התנ"ך. ולטענתם חזקיהו מלך יהודה, כיוון שהוא נוצח על ידי סנחריב, אז הוא הושפע ממנו, ולכן הוא לקח לחותמו האישי את הכנפיים האלה שמחלק מחותמו של חזקיהו מלך יהודה. אז זה דבר שהוא אבסורד, אנחנו לא זקוקים לארכיאולוגים שיינדסו לנו את ההיסטוריה מחדש ויספרו לנו מי היה חזקיהו מלך יהודה. יש לנו תנ"ך שהוא יותר נאמן מכל הבחינות מבחינתנו, מכל הארכיאולוגיה ומכל הטענות של הארכיאולוגיה. ולכן לא, אפילו חלק מהארכיאולוגים, ארכיאולוגים ישראלים, שכמובן עם טיפה ארכיאולוגיה, כמו שאמרתי, ארכיאולוגיה ממומנת, יש להם כוונות, איך אנחנו יודעים שארכיאולוגיה ממומנת? אסור לחקור ארכיאולוגיה בעיר דוד למעלה, על ההר, בהר ציון, אסור. ומי שטיפה חוקר ארכיאולוגיה שם, חופר, מתחיל לחפור, מיד השבק מגיע, זה ברור. אבל למרות זאת, אנחנו, מספר חברים, כן, הצלחנו כן לגלות אפילו ארכיאולוגיה שנמצאת באזור, כמו למשל בית הגיבורים. יש לנו חבר צדיק, הרב יעקב סיביליה, שגילה את בית הגיבורים. שבית הגיבורים זה דבר שמקום שהוא מניחים שם את כלי הנשק, שגיבורי דוד המלך היו מניחים את כלי הנשק שלהם, והיו צריכים להגן על העיר, אז כמובן הם היו הולכים לבית הגיבורים לקחת כלי הנשק. ברור שבית הגיבורים צריך להיות בעיר דוד, הוא גם צריך להיות ליד קברי בית דוד לפי נחמיה. הספר, כן, עזרא, נחמיה, מדברים על בית הגיבורים, שזה ממש ליד קברות בית דוד. לכן, ברור שהגיבורים לא, בית הגיבורים צריך להיות על הר כדי להגן על העיר, במקום אסטרטגי, גבוה, שאפשר באמת לשלוט ממנו, ולא למטה, איפשהו בוואדי. אז כמו שאמרתי, יש לנו למחביר ראיות, אבל לא רק מהארכיאולוגיה, אלא ידוע לנו שהבן איש חי כתב שיר על דוד המלך. כל מי שמגיע לקברו של ציון קברו של דוד המלך רואה דברים מדהימים, פשוט רואה את יש דף ענק כזה שבו כתוב השיר שכתב הבן איש חי על דוד המלך: קום דוד מלכה משיחה, בך בחר השם אתה, כן, וזה שיר שכתב הבן איש חי. הדבר הראשון שעשה הבן איש חי כשהוא הגיע לארץ, הוא הלך לקברו של דוד המלך. ברור, כמו כן גם הרבי מבריסק, הרבי מבריסק טען שאמר שכל מי שטוען שזה לא קברו של דוד המלך, ציון קברו של דוד המלך, הרי זה שוטה וגס רוח ומונע טובה מבעליו. זאת אומרת, מעם ישראל שלא, שמחליש את עם ישראל שלא יבוא להתפעל על ציון קברו של דוד המלך. בעצם אחד מהמומנטים החשובים ביותר בגאולה זה לבקש את מלכות בית דוד. וכשאדם בא ואומר, לא, זה רק הציון, לא, אולי זה לא המקום, הארכיאולוגיה אומרת, אז אנחנו פשוט איפשהו התבלבלנו על ידי תקשורת, על ידי ארכיאולוגיה ממומנת, ואיפשהו הסיטו אותנו, כי הוותיקן רוצה לעצמו את המקום, ולכן הוא מממן כל מיני גורמים שיפעלו, לא רק בארכיאולוגיה, גם בפוליטיקה וגם במדע וגם בעוד הרבה דברים, בתקשורת ועוד הרבה דברים אחרים, כדי להנדס את המוחות שלנו. אבל לנו, אנחנו שמבקשי מלכות בית דוד, כן צריכים לדעת שזה המקום ולחזק את עם ישראל. הייתכן לומר שזה לא המקום אם בא הארי הקדוש וקבע שזה ציון קברו של דוד המלך? הרי אם אנחנו מטילים ספק בכך, אנחנו מטילים ספק בכל קבלת הארי. שכן קבלת הארי, קבלת אליהו הנביא, עכשיו למד איתו אגדת הנילוס, חברות השנתיים, וכל הציוני קברים שיש לנו בכל הגליל ובכל מקום, של רבי מאיר בעל הנס, של רבי שמעון בר יוחאי ושל כל התנאים, זה הכל, את הכל קבע הארי הקדוש ברוח קודשו. אז ברגע שאנחנו באים ומטילים ספק, או מחלישים את עם ישראל, או אומרים שזה לא המקום ציון הקבר, אנחנו נותנים כאילו חרב ביד אויבינו לבוא ולקום עלינו ולהחליש אותנו גם מבחינה רוחנית, כי אחדות ישראל קשורה במלכות בית דוד. אדוננו דוד, המלך דוד, הוא זה שבא מאחד את ה... אבל מה שאני רציתי לומר, נתתי דוגמה מתוך המטבע הזו,
שבכלל היא נמצאה לפני 5 שנים, אני לא יודע מה פתאום עכשיו, פתאום הארכיאולוגים החליטו לטוץ עם זה. ועוד שאלה, מה פתאום אם מצאתם את זה לפני 5 שנים, רק עכשיו אתם מציפים את זה לציבור? אז כמו שאני אומר, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. שאחי, כשעשיו בא ומציג את עצמו כאח, הוא גרוע מכל. הוא בעצם, יש לו, הוא זומם תוכניות. כן, ברור לנו שיש לו סימני טהרה חיצוניים, הוא מפריס פרסה, אבל הוא לא מעלה גירה, אין תוכו כברו. ועשיו שונא ליעקב על החי, כך פסק רשב"י, מי יחלוק על רשב"י? ומי יאמר, הפך מדברי קודשו של רבי שמעון בר יוחאי. הנקודה היא שצריכה להיות ברורה לנו, זה שכשרוצים הדוקטורינה של הכנסייה הקתולית, היא בעצם הדוקטורינה של הבונים החופשיים, של המייסון, של הפרי מייסון. והדוקטורינה שלהם היא להיראות טוב מבחוץ, כאילו אנחנו בונים ותורמים לאנושות, כדי להטעות את הציבור. ולחתור תחת האנושות במסתרים, מה שנקרא, בהיעלם, כשלא רואים, כדי ליצור ממשלה עולמית אחת, כדי להשתלט על העולם. וזו הדוקטרינה של הוותיקן גם כן, כי כל הוותיקן מלא סמלים, המשולש עם העין, הסמלים של הבונים החופשיים, בכל מקום בוותיקן. הוותיקן והאילומינטי והבונים החופשיים, חדה, כולה חדה. וזה בעצם, צריך לומר שמסדר הישועים בוותיקן הם אפילו ממקימי האילומינטי ב-1776, יחד עם אדם וייספוט ועם המאמינים של יעקב פרנק, כן? שהמטרה שלהם הייתה למוטט את המוסר היהודי. אז אנחנו רואים צירוף כזה של מסדר הישועים בוותיקן שרצה את השליטה בעולם, את הרוטשילדים שרצו את הכסף של כדור הארץ, ואת השליטה דרך הכסף של כדור הארץ, ואת יעקב פרנק עם מאמיניו שבעצם רצו למוטט את המוסר היהודי. וכל אלה חברו יחד ב-1776 כדי להקים את האילומינטי. ואת היום, ובכלל צריך לדעת שאדם וייספוט, פרופסור אדם וייספוט שהקים את האילומינטי, הוא בעצם היה למסדר הישועים בוותיקן. תחת ליולה שהקים את המסדר הזה, הוא פרש משם כדי להערים על הבנים החופשים וליצור כת סודית בתוך הכת הסודית הזאת שנקראת בונים חופשים, ושם הוא הקים את האילומינטי, שזה בעצם הקצה העליון של הפירמידה. והם חותרים תחת האנושות, שהם מראים את עצמם כאילו הם טובי האנושות, בוני האנושות, עוזרים, הם לוקחים הרבה אנשים טובים כדי לרפד את עצמם. זה, ככה הם מבינים את האיזונים בין טוב לרע. תראה טוב מבחוץ כדי שלא תראה אויב האנושות, שלא תזוהה, ואז תוכל בשקט להרדים את הציבור, לתת תרדמת, ואז לחתור תחת האנושות כדי להצליח באמת. אלה האיזונים שהם למדו מתוך התנ"ך לשיטתם, וזה, כשהם באו וטענו שהתנ"ך לא נכתב עדי אלוקים, ויש להם פירוש לתנ"ך, אז מה הם מפרשים בתנ"ך? איך הם מפרשים את הסיפור של הצדה? שבעצם הסמך מם, הם קוראים לו לוסיפר, נתן את הידע לאדם לצאת מהשבי של האמונה, בחז וחלילה בשם הוויה, כאילו מהאמונה בעל טבעי, שהיא מבחינתם איזה מין בורות, הוא נתן את הידע איך לבני אדם, איך להפוך להיות אלוהי הארץ, איך להשתלט על האנושות, ומה הידע? האיזונים בין טוב לרע, מבחוץ טוב, בגילוי, בהלם, תהיה רע, זה כאילו המעגל הפנימי בתוך המעגל החיצוני. המעגל הפנימי הוא שחור, הוא בחינת הזכר, והמעגל החיצוני הוא בחינת הנקבה, שאני כאילו נראית יותר יפה וכו', וזה האיזונים. וכך, אף אחד לא יזהה אותך כי הוא יבוא האנושות. לכן תמיד, תמיד, צריך להבין את הוותיקן טוב, כי בעצם הם אומנים בזה. זה לא סתם שיש להם סימני טהרה חיצוניים ולא סימני טהרה פנימיים. הנקודה היא שהם אומנים בזה, הם עוקבים אחרי הציבור ואחרי החשדות של הציבור. הם עובדים כמרגלים בכל מקום. וכשהם רואים שהיהודים פתאום מתחילים להאשים את הוותיקן, או מתחילים לזהות אותם כאויב, הם יבטלו את הדברים,
את החשדות כלפיהם, ירגיעו את הציבור, יכניסו אותם לתרדמת, ואז השאלה היא למה הם עושים את זה, זה מכיוון כדי שהם רוצים, הם רוצים את השקט להמשיך הלאה להשתלט. ומזה צריך מאוד מאוד להיזהר. כן? סיפרנו על מה שבד דוד המלך, שלא ידענו שהוציאים שם את החרדים בכוח, וסיפרנו בבקשה את מה שסיפרתם לנו היום. כן, אז הנה אני יכול לומר לך שביום שני, מיד אחרי חג השבועות, הלכנו להתפלל שם, אנחנו ידענו שעומד להתקיים מיסה, שזה מין טקס נוצרי של עבודה זרה עם כתורת ואיקונות וצלבים ענקים של הכנסייה היוונית, שהיא תיכנס לא למעלה לחדר הסעודה האחרונה, שזה הקומה מעל הקבר של דוד המלך, אלא לתוך הקבר של דוד המלך, בקומה הראשונה, מפלס התחתון, לתוך הציון קבר של דוד המלך, כדי לעשות שם טקס כתורת ועבודה זרה. הלכנו לשם כדי להתפלל, כדי באמת למנוע את זה. אז הצלחנו ביום יום ראשון, הגענו לשם והצלחנו למנוע את זה, כי באמת התוכנית הייתה יום ראשון לעשות את הפנטקוסט, ככה הם קוראים לזה. אבל אנחנו הצלחנו למנוע את זה ביום ראשון, ואפילו הצלחתי ככה לשמוע שבאמת שני שעות תורים טוב, אז בין, אני לא רוצה לדחות את זה למחר. אז דפקתי על השולחן והודעתי לכולם, חבר'ה, חייבים להגיע גם מחר. הודעתי את זה גם לרב הרוש, ובאמת הרב הרוש וחסידיו הגיעו למחרת, וכי הבנו שהם דחו את זה למחרת, כי שמענו קציני משטרה מדברים ביניהם. וכשהגענו לשם באמת התפללנו, ואני נאלצתי להקדים ללכת לזיכוי הרבים להרצאה, והתפללתי מיין מוקדם יותר, אבל הבן שלי התפלל באותו מניין, אשתי הייתה בעזרה, והוציאו את האנשים בכוח, כמו שקי תפוחי אדמה, עם תפילין, עם ספר תורה שהיה פתוח באמצע תפילת שחרית, ספרי תורה שאנשים מבוגרים החזיקו אותם ודחפו אותם בגב, והם כמעט נפלו עם הספר תורה, וזה היה ממש ממש מחזה מזעזע. אני רק יכול לומר לך שאחד מהסיפורים באמת מזעזעים בפינוי הזה, היה שם שוטר שבא לפנות, ופתאום הוא רואה את אח שלו חסיד ברסלב, הוא נעמד שם, הוא נעמד שם והיה ממש ממש מזועזע, ככה הוא פשוט ברח החוצה. והבן שלי עמד וראה את זה, ראה את את החסיד ברסלב עומד מול אחיו, מול השוטר, והוא פשוט נבהל. הוא פשוט יצא החוצה, והחסיד ברסלב הזה ככה הזיל דמעות. אבל זה היה ממש מחזה. צריך להבין, גם השוטרים האלה צריך להתפלל בעיקרון, זה אנשים פשוטים שהרבו להביא את לחמם, הם לא מכתיבי האג'נדה, זה אי שם למעלה ערב רב שמשתף פעולה עם, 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 עם גורמי חוץ, עם גורמים נוחרים, אבל אנחנו צריכים כן להתפלל על, על השוטרים הפשוטים האלה שהולכים להביא את מנת לחמם ועושים את עבודתם, כן, מקבלים פקודות בסך הכל, אז פשוט צריך להבין שהם בעזרת השם גם עתידים לחזור בתשובה, גם הם וגם עליהם צריך להתפלל. אבל מה שאני רוצה לומר, זה ברור שממשלת ישראל הוציאה אותנו, כן, קיבלה הוראה ממישהו להוציא אותנו, למה? לצורך מה? לצורך חופש דת במדינת ישראל, כדי שיכנסו לשם הכנסייה היוונית עם האיקונות, עם הכתורת, עם הכל, ואשתי נשארה שם, והיא צריכה שם עם עוד חמש נשים שמשמע ישראל תוך כדי שהם עושים את הכתורת, בעזרת נשים, כי את הנשים לא פינו בסופו של דבר. אז אני יכול לומר לך שאיך ייתכן, איך יעלה על הדעת שיתנו איזה בית כנסת, זה גם בית מדרש שם, גם לומדים שם תורה, וגם זה היה אמצע תפילת שחרית עם ספר תורה. אלא מה? שכנראה מכתיבים אג'נדה מאוד מאוד מגבוה. ואני אומר, מאיפה הגבוה הזה מגיע? הוא מגיע מהוותיקן. אז הרב, בוא שנכנס לעצור פה ונקרא לכל מי ששומע וישמע את הרעיון הזה, שיגיעו לדוד המלך, לקבר דוד המלך, לחזק את מי שנמצא שם, השתדלו להגיע לשבתות, בחגים, לנרבי מלכה ובכלל. ובעיקר, בעיקר במוצאי שבתות, מוצאי שבת, אז יש שם סעודת מלווה מלכה, שמשפחת גרוסמן, הרבנית יוחלת גרוסמן, הרב עידן גרוסמן, שהם פשוט מוסרים נפש על הסעודה של סעודת דוד המלך מוצאי שבת. וצריך להבין, צריך לחזק את המקום ולהגיע לשם, כי הם רוצים את המקום לעצמם, להקים את ותיקן מספר אחד
לא שתיים, אחד. אחד זה ברומא, השתיים זה ברומא. אנחנו רוצים להעתיק אותו לפה. והמטרה ברורה. אני רוצה להוסיף דבר אחד, כשאנחנו שמענו שהוותיקן כאילו אומר, לא, אלוקים לא נטש את העם היהודי וכו', צריך להבין מי, מהי אמונתם. אנחנו סבורים שאמונתם היא, כמו בדרך כלל, כאילו הנצרות הקלאסית, הקתולית, שטוענת שישו התגלמות, לא, ברית החדשה היא המשך של התנ"ך, וישו הוא בעצם המשיח של התנ"ך, והמשיח הוא גם אל, אז כאילו הוא קשור לשם הוויה. זאת הייתה, זו האמונה הנוצרית הקלאסית, שהם טוענים שהאלוקות התגלמה בבשר, והאלוהות היא המשיח, אפרה לפומיו. אבל זה לא כך. יש בוותיקן אפיפיור שחור ואפיפיור לבן. אפיפיור הלבן, אין זו אמונתו, בדרך כלל. אפיפיור השחור, הוא מאמין במשהו אחר. הוא מאמין שישו הוא הבן של לוסיפר, של השטן. ולמעשה אנחנו כבר מכירים את המאמינים של לוסיפר מהבונים החופשיים. מאלברט מקי וממדלי פי הול, מהאנציקלופדיות של הבונים החופשיים, שהם טוענים ששם הדנות שהיהודים עובדים אותו הוא אל החושך. התהפכו להם היוצרות, גלגל השכל התהפך להם. הם עובדים את השטן. והם רואים בו את האור, והם רואים בשם עדנות את אל החושך, ואת שם הוויה גם כן כאויב. ממילא אנחנו כיהודים, שעבדי, שם עדנות עבדי, שם הוויה, בעצם הופכים להיות האויבים באופן אוטומטי. כי הם אכן מאמינים בדברים רוחניים, אבל הדבר הרוחני שמאמינים בו, הם מאמינים רק בכוח רוחני טבעי, בתוך הטבע. וכאילו היהודים מואשמים בהמצאת התנ"ך, בהמצאת האל-טיבי, האלוקים האל-טיבי, ואפילו בהשתלטות על, על התודעה האנושית, דרך הנצרות והאסלאם, שהם בעצם שני הזרועות של היהודי, שהיהודים בעצם מאיים על התודעה האנושית, על כיבושה של התודעה האנושית, ולכן הם רואים דווקא ביהודי את האויב המרכזי, את השורש. מבחינתם הם מאמינים רק בטבע, ורק בכוחות טבעיים. ונכון, כוח רוחני טבעי, אבל הם רואים גם את הטבע הרע וגם את הכוחות הרוחניים שבטבע כרעים כתוצאה משהם רואים שהטבע הוא רע לשיטתם. כמובן ש... סליחה שאני מפריע, אבל בואו נסתכל על העניין שהם גם בעצם מחוברים לארצות הברית. חושבים שהאמריקאים כאילו לא שייכים לעניין של הוותיקן, אבל בעצם אתם אני צריך להבין שהאמריקאים, יש אמריקאים פטריוטים, אבל הנשיאים של ארצות הברית, כל אנשי ההון והשלטון בצמרת, הם די נכבשים על ידי הסדר העולמי החדש. ולכן, למרות שהם בפוזיציה, והם לכאורה צריכים להיות אמריקאים פטריוטים שצריכים לדאוג לאמריקה, הם בעצם לא עובדים למען אמריקה, הם עובדים למען הסדר העולמי. הם אפילו, הייתי אומר, בוגדים באמריקה לטובת הסדר העולמי. כי כל מי שנאמן לסדר העולמי, הוא נאמן רק לסדר העולמי. מה זה סדר עולמי? זה שלטון עולמי אחד, וזה מה שהם רוצים, וביטול כל הממשלות האחרות, כולל אמריקה, כולל ישראל, כולל אירופה, כולל הכל, רק one world government, שלטון עולמי אחד. לכן, אובמה הוא נאמן של האפיפיור. גם בוש היה נאמן של האפיפיור. גם בוש הבן היה נאמן של האפיפיור. כל נשיא ארצות הברית, קלינטון היה נאמן של האפיפיור. הם כולם עובדים בשביל האפיפיור. כי הם, בעצם הוותיקן הוא ראש הסדר העולמי החדש. כן, נכון. אז בעצם אמרתם לנו גם שהרב שטרן העביר לכם משהו מצווה, אתם יכולים לספר לנו על כך? נכון, אני קיבלתי טלפון ביום חמישי מהרב שטרן, שחלק איתי גם כן את... הוא שמע את ההרצאה שלי בקנישת החלה ואת ההרצאה הקודמת. הוא אמר לי, תשמע, רב אסור, אצלי בבית גר צדיק מאוד מאוד גדול, רב יהודה זאב, רבינוביץ', או רבינוביץ' או ברקוביץ', אני עצמי לא הכרתי אותו, אבל הוא אמר שכל הרבייסים, כל האדמו"רים היו מגיעים אליו כדי להתייעץ איתו. סליחה רב, זה יהודה זאב לייבוביץ'.
לייבוביץ', לייבוביץ', יהודה זאב לייבוביץ', כן. ושכל הרבסים היו מגיעים להתייעץ איתו, והרבה של כל, האדמור של כל האדמורים. והוא היה אחד מלמד דבר צדיקים, וממש לפני פטירתו אמר לו שתדע שאובמה הוא היטלר מספר 2, ושצריך לומר ליהדות ארצות הברית לברוח, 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 ומהר. אז הוא אומר לי, תשמע, כשאתה אומר לי, אומר את הדברים, אני כבר יודע אותם ממקור פנים, פנים, פנימי, שכן, מאחד מלמד דבר צדיקים, שהדברים האלה הם נכונים. אז אכן קיבלתי גיבוי למחקרים שלי, הייתי אומר, כי אני לא בבחינת נביא, אני בעצם חוקר את הדברים, רוצה לדעת במציאות את הסכנות. אחת מה הסכנות שאגב, אני אולי יוסיף, שהוא אמר גם כן שמה שיקרה בארצות הברית זה שפשוט תהיה אנטישמיות כל כך גדולה, שכל כך התחילו לרדוף את היהודים, שבאיזשהו שלב הנשיא אמר, תשמעו, אני לא יכול להגן עליכם, כנסו למחנות, יש פימה קאמפס, תהיו מוגנים, וכך כביכול נסו לעודד את היהודים להגיע לאותם מחנות כדי רכז את היהודים שם במחנות כדי להגן עליהם פני אנטישמיות שתתפשט בכל אמריקה. אבל זה דברים שהוא אמר לי, כפי שהוא הבין אותם הרב יהודה זאב לייבוביץ'. אני רואה כבר עכשיו, יש לזה עדויות, הוכחות, מדברים על זה בתקשורת האמריקאית, שכבר התחילו לאכלס את 800 מחנות ריכוז האלה על ידי הומלסים, חסרי בית. זאת אומרת שיש חוק באמריקה שאסור להיות חסר בית, שזה מפגע, גם מפגע תברואתי, גם יש להם נטייה לפשע, כביכול, אז הם רוצים כאילו לתהר ולנקות את הרחובות מהמפגע הזה. אז הם פשוט לוקחים אותם. רב שנייה, תסביר למאזינים שיש 800 מחנות ריכוז בארצות הברית. מי שלא יודע ולא שמע, שיבינו שיש שם 800 מחנות ריכוז ששמענו ממכם שיכולים לאכלס 50 מיליון תושבים. נכון, ופשוט מאוד כבר התחילו להכלס את זה על ידי חסרי בית, שהם פשוט מכניסים להם שביב אלקטרוני בגב כף היד. כמו לכלבים, או לכלבים, כמו שעושים לכלבי רחוב, או לכלבים באופן כללי. כן, אבל זה בעצם איתורן, ושם כל האינפורמציה, כל התעודת זהות שלו, זה פשוט עושק של זכויות הפרט, מה שנקרא. ולאט לאט המטרה היא השתלטות, יצירת שלטון טוטליטרי, יצירת שלטון אלקטרוני, טכנולוגי, שאי אפשר בכלל למרוד בו. והם לוקחים את האנשים האלה, מכניסים אותם לתוך המחנות, כאילו לטפל בהם, כביכול עכשיו לטפל בהם, לעת עתה זה כך, כן. אבל צריך להבין שמה שיקרה זה שאם הבנקאים ששייכים למאפיה בוול סטריט פשוט יפילו את הבורסה, והם יכולים להפיל את הבורסה, זה בהחלטה שלהם, כיוון שכמו שאמרתי, כבר לא מייצרים היום דולרים במקביל למטילי זהב, אין כזה דבר, זה כבר משנות 1960, מייצרים, הדולר הוא מוסכמה חברתית, לא יותר מזה. יש לו ערך מוסכמי, הסכמי. ברגע שהם יחליטו להפיל את הבורסה, מה שיקרה זה שיהיו הרבה עניים, הרבה אנשים שאולי יקפצו מהגג, אבל גם הרבה אנשים שיעבדו את הבתים שלהם וירדו מתחת לקו העוני, הם כמובן ברירה טבעית. הנה הברירה הטבעית של דרווין, החזק שורד, החלש נכחד, ו השכבות הבינוניות והחלשות התמוטטו, ופשוט יכניסו אותם הרי יש חוק בארצות הברית שאי אפשר להיות הומלס, אז שמים עליהם מזיקים גם אם לא עשו שום דבר, שום פשע, אז פשוט יכניסו אותם, התחילו למלות את המחנות. אבל יש אלה שיטות לימי שלום. כן, הם מנסים להרגיל את האמריקאים לראות את המראה הזה שתופסים אנשים ברחובות ומכניסים אותם למחנות ריכוז, הם רוצים שיצטרגו למראה, כי בהמשך הם יכניסו גם את אותם האמריקאים שהיום מסתכלים על זה. נכון, אבל הם מנסים להרגיל אותם בצורה משכנעת, שזה אולי אפילו טוב לחברה, ובסופו של דבר, כשזה יהיה רע לחברה,
וזה יהיה מאוד מאוד ברור, זה כבר יהיה מאוחר מדי. זה כבר יהיה כדור שלג שלא אפשר לעצור אותו, שמתגלגל במורד בתאוצה שלא ניתן לעצור אותה. אבל הם עושים את הדברים בחוכמה, וחכמים להרשיע. ויש להם את התוכניות שלהם, של דילול אוכלוסייה עולמית. אני, כמו שאמרתי, יהודי לא אמור להיות במדינה 70 שיש בה תשתית לפי 10 משואת גרמניה, שואת אירופה, 70 שנה אחרי שואת אירופה. מה קרה? הטבע האנושי השתנה? הטבע האנושי לא השתנה. למעשה, ההפך הוא הנכון. אנחנו צועדים לקראת סוף ההיסטוריה שבו המין האנושי עומד להשמיד את עצמו. כי רמת משמעות החיים, איכות החיים ומשמעות החיים, כי אנשים כבר חושבים אידיאולוגית לדלל את אוכלוסית העולם, כי זה טוב לאנושות, כי אחרת מה יהיה? האוצרות הטבע הולכים ומדלדלים, והדלק הולך ועוזל, ויש קרע באוזון, ועוד אותו לא יותנה מחיה על פני כדור הארץ, הפלנטה שלנו מתחממת בגלל חמצן שאנחנו נושמים, פולטים פחמן וחמצני. כבר מתחילים לחשוב, רגע, יש פה מלחמת הישרדות, לא רק בג'ונגלים, אלא גם בשדה האנושי, ואין ברירה, חייבים לדלל, כדי שלפחות תהיה תוחלת או תקווה לחלק מהמין האנושי. ברגע שאין אלוקים, אז הם הופכים להיות אלוקים. אז הם מחליטים מי יחיה, מי ימות, וכמובן, החזק שורד, החלש נכחד, ומי חזק ומי חלש, הם רוצים להחליט. כמובן שהם החזקים, מכיוון שההון והשלטון הם טובי האנושות. אז איפשהו, אני אומר, כל האידיאולוגיה הזאת, אידיאולוגיה של מי שעומד בראשה בסופו של דבר, זה האפיפיור בוותיקן. אני רק אומר שצריך להבין שהם מזמן לוסיפריאן, אין להם שום בעיה לומר שאלוקים לא נטש את העם היהודי, כי הם גם נגד אלוקים, זה בסדר. הם לוסיפריאן, הם מאמינים בסמך מהם. אז מה הבעיה לומר אלוקים לא נטש את העם היהודי? אתה מבין? זה הרי בדיחה שאף אחד לא יוכל להבין אותה. הם נראים אנשי דת. צריך להבין שמסדר הישועים הוותיקן זה לא אנשי דת באמת. הם אנשי פוליטיקה, הם אנשי הון ושלטון, הם אנשי... הכוונה שלהם השתלטות על העולם. זה ממש מתנהל כמו צבא. ואפילו היטלר פשוט חיכה את המסדר של היועל המסדר הישועים הוותיקן. אני רק הדגשתי בפעם הקודמת עוד משהו, שהאפיפיור הזה הוא מספר 266. נכון. ושיש מסורת בוותיקן שרק 266 אפיפיורים יהיו בוותיקן. ושבעצם האפיפיור מספר 266, שזה בעצם חוכא ברגוליו או פרנציסקוס הראשון, הוא יצטרך להחזיר עטרה לאושנה את שליטה על כל כדור הארץ לוותיקן. כן. ואלה הכוונות שלהם. כן. והם מצפים ממנו, שבסופו של דבר, הוא יממש בקדנציה שלו את הסדר העולמי. לשמחתנו, אנחנו שמענו שהמחקרים שעשו בשם ומלכות, הרב רוני שם, מראים שבעצם ביוד בטבת יגיע הסיום של התיקון של העולם. אני אומר לך רק דבר אחד, אני, היות שאני לא אוהב לתת תאריכים וזמנים, אנחנו כולנו מקווים, אנחנו לא נביאים, אנחנו... כן. כמו שאמרתי, חכם עדיף מנביא, ואנחנו מסתכלים על זה... יש גדולי ישראל שם ברוך הקודש, אנחנו אנשים... כן, סליחה רבה, אני... שמסתכלים לתוך המציאות. סליחה רבה, כשהייתי במה שאמרתי, הוא אמר משהו יותר מדויק, הוא אמר שאליהו הנביא יחתיר את מלך המשיח ביוד בטבת, זה אחרי מחקרים שמרחו שנתיים בגימטריות ובצופן התנכי, וכמו כן במחקרים שערכו, לפני שנתיים, הם גילו שלפני שנתיים 70 אומות יגיעו לגבול של ישראל. והם לא הבינו איך זה יכול להיות, ועכשיו בדיוק מה שכתוב על התאריך שכתוב, נמצאים 70 אומות בסוריה, קוראים לישראל. תראה, ברור שמצפון תיפתח רע, ואני יכול לומר לך שכל הסחרור שאתה רואה כאן באומות העולם, מה שנקרא, סכסכת מצרים ומצרים, ימשיך להסתחרר עד לעיצומה של מלחמת העולם שלישית, זה לא הולך להיפטר, אלא זה הולך להסתכסך. וזה הולך להסתכסך על כדי כך כמו הוריקן, ואין השערה הולך להגיע לירושלים, סביב ירושלים, ושמת ירושלים ספרה. עכשיו, הנקודה שאני רוצה לומר, זה המקום הבטוח ביותר להיות, זה בעין השערה. עין השערה זה המקום הבטוח ביותר. כשיש הוריקן, החפצים שעפים, הם עפים דווקא מהפריפריה,
מההיקף. אבל בעין הסערה זה המקום הבטוח ויותר להיות, וזה ירושלים. כן, ירושלים הכוונה לכל ארץ ישראל, שממילא אמורה להתמתח כאור הצבי, וכמו שאמרו חכמים... כן, ברור, ארץ ישראל, ושער השמיים. כן, מוגנת, הוא שומר עליה, ולא נותן לה שום דבר להתקרב אליה, אבל העניין של היהודים בחוץ לארץ, שנמצאים בכל מיני מקומות, זה הבעיה שיש לנו, שצריכים לראות מה לעשות על מנת להביא אותם לכאן. נכון, אנשים צריכים לדעת שיש פה תהליך רוחני שהתחיל. השכינה עוזבת כרגע את הגלות, שכינתה בגלותה, נכון, עם ישראל יצא לגלות, אנת חשיבה דמיום, עד התחרב בית מקדש, עד העלנה בבית הדילי, לב האחי, לא כך, אלא מה, שכינתה בגלותה, השכינה ירדה עם עם ישראל לסבול בצער הגלות, ולהזין את בניה גם בגלות ולשמור עליהם, אבל... כרגע השכינה עוזבת את הגלות, והיא מגיעה חזרה לביתה בהר המוריה, בעזרת השם. וכרגע התחיל התהליך, לכן אתה רואה, וסכסכתי מצרים במצרים, והסכסוך הזה הולך לגדול, לגדול ולגדול, ככל שאנחנו, ככל שהשכינה עוזבת את הגלות. ואנחנו חייבים להבין את התהליך הזה, שארץ ישראל יהיה מבול של אש. מלחמת העולם שלישית זה מבול של אש. זה לא מבול של מים, זה מבול של אש. וארץ ישראל הפעם תהיה תיבת נוח מפני המבול של אש של מלחמת עולם שלישית. לכן כאן, זה המקום, כי בציון תהיה החלטה. אין מקום אחר. זה ארץ אשר ימי השם הלוקח בה מראשית השנה ודרכית השנה. הפשט הוא זה שגם שער השמיים, פה תהיה הצלה. לכן כל יהודי צריך להבין שיש היום בחברה המודרנית אידיאולוגיות של הנה, אפשר לראות את זה, אפיפיור ב-25 באוקטובר, כשהוא דיבר בקונגרס, הוא אמר שפתאום שהאבולוציה של דרווין היא נכונה. איך ייתכן שאפיפיור יאמר כזה דבר? המטרה היא שבמסגרת הנכונות של האידיאולוגיה של הייתי קורא לזה אידיאולוגיית הרוע של הדרוויניזם, אפשר לדלל את אוכלוסיות העולם, כי יש מלחמת הישרדות, על פי תיאוריות דרווין, והחלק שורד והחלש נכחד. איך ייתכן שנוצרי קתולי יגיד שתורת האבולוציה נכונה? אלא אם כן, פשוט מאוד, הוא כבר לא נוצרי קתולי. איך ייתכן שנוצרי קתולי יאמר שהקדוש ברוך הוא לא עזב את עם ישראל? הרי זה כל העניין שלהם, שהוא נטש אותנו ובחר בהם, כי יש replacement of theology, החלפת הבריתות. איך פתאום נוצרי קתולי אומר כזה? כי הוא לא נוצרי קתולי. ונכון, באמת, זה האפיפיור הראשון הלבן, שהוא ממסדר הישועים, השחור, תחת האפיפיור השחור, שמאמינים בלוספר. אז לכן, אין... והפעם הראשונה, אחרי שהאפיפיור הקודם התפטר מתפקידו ונטה לכיוון היהדות, כן, בנדיקטוס ה-16, והתפטר מתפקידו, זה בכלל דבר היסטורי שקרה, אז פתאום הוא ממנים את חוכא ברגוליו, לא לוקחים מישהו מהמסדר הלבן, לוקחים מישהו מהמסדר השחור. והוא שהוא מאמין בלוסיפר, והוא הופך להיות כאילו לבן. אז הוא לבן רק מבחוץ, אבל הוא שחור מבפנים, הוא לוסיפריאן. אין להם, אתה יכול לומר שאפילו הם נגד התנ"ך. מילים פשוטות. זאת אומרת, האידיאולוגיה שלהם. נגד החזון של התנ"ך, יש להם חזון חליפי. ואם אתה רוצה ממש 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 לדייק, אז אני יכול לומר לך ולזעזע את המאזינים, שבאמת באמת האידיאולוגיה של האילומינטי והבונים החופשיים, מה הם בונים? יש להם שני עמודים, יכין ובועז. הם מנהלים תקסים, מה זה יכין ובועז? יכין ובועז זה עמודים שהיו בבית המקדש. אז מה להם וליכין ובועז? מה הם בונים? הם טוענים שהם בוני המקדש. אבל מי הם מזוהים? עם מי הם מזוהים? החיצונים שבהם, המעגל החיצוני כביכול עם שלמה המלך, והמעגל הפנימי עם חירם, שהוא לטענתו עבד שם השם המפורש, והוא כן, מצא שלוסיפר, שהשטן גר מתחת לבית המקדש, ומטרת הבנייה שלו הייתה לבנות את בית המקדש כדי לעבוד את הסמך מם. ולכן הבונים החופשיים יש להם אידיאולוגיה, זה לא רק הערבים רוצים כאן את הר הבית, הם רוצים להקים את בית המקדש של שלמה המלך בהר ציון, לא כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אלא כדי באמת לעבוד את הסמך מם.
יגר השם בך השטן הבוחר בירושלים, הלא זהות מוצל מאש. כן, הם גם, כפי שאמרתם לנו, בדבר יותר מזעזע, הם רוצים להקריב שם את היהודים בעצם. קורבנות אדם, אנחנו שמענו כבר על זה שהאילומינטים מקריבים כל מיני תינוקות למיניהם וכו', ועושים כל מיני טקסים מזעזעים, עם דם מגולגולות וכו'. גם פנטרס היחיאלי בעצמו נשאל אם אפשר להצטרף לבונים החופשים או לא, והוא כתב מפורש בקונטרסט שלו, לפני 150 שנה, שאסור להצטרף אליהם כי הם עושים מעשה לבן ושותים דם מגולגולות ומדליקים נרות, ועושים פשוט תקסים פגניים אליליים של עבודה זרה. ואנחנו גם שמענו על כל מיני מקרים של הקרבת קורבן דם ללוסיפר ועריפת... אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אני רוצה לומר שיש להם כוונות, כן, דווקא להקריב יהודים שם על המזבח של לוסיפר. אגב, זה גם מה שעשה היטלר, שהוא רצח 6 מיליון יהודים, מבחינתו הוא הקריב אותם קורבן ללוסיפר. כן, עכשיו רב, סיפרתם על דבר מאוד מזעזע על ברזיל, שבנו שם בית מקדש. אתם רוצים לעדכן אותנו בפרטים בבקשה? אני, בלי שום קשר לנושא של הוותיקן, שמאתגר אותנו עם הנושא של עיר דוד, מכיוון שאנחנו לא מבקשים מספיק את דוד המלך ואת מלכות בית דוד, אתה יודע, אמר רבי שום בן מנסיה, בן ישראל רואים סימן גאולה כשיבקשו שלושה דברים, מלכות בית דוד, בית המקדש, את הקדוש ברוך הוא. אז כאן אנחנו רואים איך שהוותיקן נאבק איתנו על עיר דוד, מסיבה אחת, כדי, הקדוש ברוך הוא מקנה אותנו, מנסה לעורר אותנו, תתעוררו לבקש... מלכה משיחה, תתעוררו לבקש את מלכות בית דוד, תתעוררו יהודים, תראו מה, תראו, הם רוצים לקחת ליטול את הברכה מכם, ועלו ישועים, מסדר הישועים, ועלו ישועים להר ציון לשפוט את הרשע, והם טוענים, אתם מבינים מה שאני אומר? כן. הנקודה, ויותר מזה, הם אפילו יכולים, הם מזעזעים מאוד, כי הם טוענים שאנחנו עשיו, כי אחרי שלא קיבלנו את ימח שמו ושם זכרו, אז התהפך הגלגל, ואנחנו שהיינו יעקב, הפכנו להיות עשיו, והם עכשיו הפכו להיות יעקב, והם ועלו מושיעים מהר ציון ועלו מסדר הישועים מהוותיקן להר ציון לשפוט את הרשע ולשפוט אותנו. וזה החזון שלהם. ועוד צריך להבין לגבי עיר דוד, שהסעודה האחרונה, חדר של הסעודה האחרונה, נמצא מעל הציון קבר של דוד המלך. ובעצם כל ארכיאולוג מתחיל יודע שזה לא ייתכן, כיוון שהמבנה למעלה זה אבנים קטנות ואבנים מהמאה ה-13, זאת אומרת, זה 1,300 שנה אחרי חורבן בית שני, לא ייתכן שבכלל לא היה בנוי בבית שני. לא היה חדר כזה שם, ישו לא ישב שם עם התלמידים שלו. אבל זה גם כן חלק מהרעיון שהנצרות מנסה לייצר אידיאולוגיות שקריות כדי להשתלט עלינו. דווקא על הראש של דוד המלך. דווקא בחדר למעלה, שם בחדר הסעודה האחרונה, שם התגלה ישו אחרי מותו לתלמידיו, ומשם הוא שלח את תלמידיו לבשר את כל העולם. היה לנו חזרה עוד פעם ירדתי מהקו, אבל אנחנו בהמשך השיחה איפה שהיינו קודם, אז בבקשה על הנושא שדיברנו עליו. כן, המטרה שלהם בהר ציון היא בסך הכל לא ולומר שכאילו התורה היהודית, הברית הישנה מתה והברית החדשה קמה על גבה. דוד המלך, מלך ישראל, מלכה משיחה, כביכול, הלך בדרך כל בשר, והנה קם ישו מן המתים, ועכשיו הוא קם לנצח נצחים. בחדר מעל דוד המלך, כאילו בצורה סימבולית, לבוא ולטעון, כאילו, כי הנצרות נאבקת בנחלת שני העולמות. עכשיו, כן, כן, אני שומע. כן, כן, עכשיו חזרתי מהשידור, אז להתחיל מההתחלה, ראינו פה אצלנו עכשיו תקלה של דקה. אני אומר ש... כל כך הרבה מאוד, אני פשוט לא צוחק כבר. אני אומר לסימן של דברים מאוד מאוד חשובים עליו, אנחנו מאוד שמחים שאנחנו זוכים לשמוע אתכם, להמשיך הלאה. אני אומר שיעקב ועשיו נאבקים בנחלת שני העולמות, זה יהדות ונצרות. הנקודה היא ש... והמאבק הוא עד עלות השחר, והם נאבקים בעניין של המשיחות, וככן ממציאים להם את משיח השקר. אגב, סתם, רק אנקדוטה קטנה, דוד בן ישי זה 386 בגימטריה. וגם ישוע, השם המלא שלו,
זה גם 386, וזה כנגד זה עשה אלוקים. זה ממש כשם שמשיח בגימטריה זה 358, ונחש בגימטריה זה 358, זה אותה גימטריה. מובן שהמשיח הוא לא נחש, אלא הנחש הוא ההפך ממשיח. אותו דבר גם ישו, הוא בדיוק ההפך מדוד המלך, שמלכה המשיחה, קדוש השם, בחיר השם. מתחרית איתו, ליטול את כתרו של דוד המלך. לכן הם בעצם בחרו דווקא שכביכול החדר הסעודה האחרונה יהיה מעל כתרו של דוד המלך בצורה סימבולית, כדי שלומר כאילו דוד המלך הלך בדרך כל בשר, והנה קם ישו לחיי נצח, לנצח נצחים, על גבו וממש בחדר למעלה, ומשם הוא שלח את תלמידיו לבשר, את 3,000 תלמידיו לבשר את תקומתה של הכנסייה האוניברסלית, ולכן יש חשיבות למקום. אני מזכיר, אני מזכיר לשנייה למאזינים שמדובר בחדר מעל, שבכלל לא שייך לתקופה שמדובר עליה. כן, כן, מכיוון שבאמת מבחינה ארכיאולוגית זה שייך למאה ה-13 בכלל, ואבנים קטנות, ו 1,300 שנה אחרי, זה נבנה 1,300 שנה אחרי חורבן בית שני, שזה בכלל לא יכול להיות המקום אפילו. אבל לא משנה, הם ימציאו כל תיאולוגיה שקרית שיש רק כדי לירש אותנו. וזה, כך צריך להבין את הוותיקן שמבינים אותו. נכון. כשאמרתי, בכלל, הלוסיפריאן זה המלאקים, ואנחנו יודעים שארמילוס הוא בעצם עשיו, אבל הוא מתחזק בקליפת המלאק, כמו שאומר הרמח"ל בקינת השם צבקות. צריך להבין, כך צריך להבין את האפיפיור, כעשיו שמתחזק בקליפת המלאק. כן, הסברתם לנו פעם בעצם שמפרוע עד היום לא השתנה כלום, זה פשוט עבר, הכלי עבר מדור לדור דרך כל מיני אנשים שבעצם הם משתמשים באותם דברים, באותם כשפים ודברים שהשתמשו אז. נכון, יש להם תקשורים עם שדים, יש להם תקשורים. תראה, דבר אחד צריך להבין, אני מדגיש אותו, מצרים היא ערבת הארץ. ומה פשט ערבת הארץ? שאתו שמשם יש חדירה של כביכול שינדלטים לכדור הארץ. זה הפירמידות, זה המקום התמה של מצרים, רבת הארץ. והם משתמשים בכשפים, ולכן העם ישראל ברחו ממצרים, הם הגיעו לממפת שער התאומה כדי שלא הגיעו לשער 50, כי לפני מתן תורה זה נזק בלתי הפיך, וזה היה צריך להחריב עולם. השתלטות של החיצונים על כדור הארץ. גם צריך עוד להבין שבמקביל, זה כנגד זה עשה אלוקים. ארץ ישראל היא שער השמיים, מכאן נכנסים מלאכים, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, זה שער השמיים. כשהוצבר עפרו של האדם הראשון, זה הוצבר מתחת למזבח בהר המריאה. וכשהוא חטא, הוא גורש מגן עדן הארץ שהיה פה בארץ ישראל. לאן? למצרים. לכן עם ישראל צריכים לרדת למצרים כדי לעשות תיקון אחרי של האדם הראשון. יציאת מצרים, מתי פסקה זו המתם? למעמד הר סיני, למה? כי הם עשו את התיקון של החטא של אדם הראשון, והעלו את הניצוצות, מה שנקרא, של ה-130 שנה של אדם הראשון, שהוא פירש מאשתו. אבל הנקודה שאני רוצה לומר זה בית המקדש בסן פאולו, ברזיל, כנסייה אוונגליסטית, בוא נעזוב לרגע את הקתולים, הכנסייה האוונגליסטית בסן פאולו, ברזיל, בנתה תעתיק מדויק של בית המקדש של שלמה המלך מלפני 3,000 שנה, $300 מיליון, מנורה, כרובים, ארון הברית, מפואר ויותר, ב-74,000 מטר מרובע, יש שם 10 מיליון נוצרים שמגיעים שם להתפלל, והקדוש ברוך הוא מנסה להקניע, יש להם כהן גדול עם ציץ, עם חושן על לוח ליבו, ממש רואים את הכהנים שם לבושי לבן עם כל הבגדים שלהם, והם מנסים, והם כולם גויים. גם המיליארדר מסאדו, שהוא בעצם אני לא זוכר ששם, הוא הארכי בישוף שם, בישוף המיליארדר, הוא בעצם הקים את הכנסייה האוניברסלית לפני 37 שנים, סחף אחריו 10 מיליון בני אדם, והוא עומד שם עם טלית, עם כיפה, עם ציצית. הם פשוט רוצים לקחת את הסימבוליקה היהודית, כל הסמלים היהודים, לתמל את השמנים. הם אפילו מוכנים לבנות את בית המקדש, לא רק לא להחריב אותו, לבנות אותו רק מה לעבודה זרה, זה הכל. והקדוש ברוך הוא מקני אותנו
כדי שנתעורר אנחנו היהודים, כי כל דבר שנעשה בעולם נעשה בשביל ישראל, כדי לעורר אותנו, לבקש את המקדש. לבקש בית המקדש. הגויים מתקנים בנחלתנו, מתקנים בברכות, אנחנו אמורים להיות אור לגויים, אנחנו מתעורר לבקש את המקדש. אני רוצה לומר על אותו משקל, שגם כל הצרות שיש לנו עם הישמעאלים, אנחנו צריכים להבין את הדבר אחד, מכיוון שישמעאל הוא הבן של אברהם אבינו, וכשאנחנו לא משתמשים בירושה שטבועה לנו מהאבות הקדושים של מסירות נפש למען הקדוש ברוך הוא, כמו אברהם אבינו שנכנס לכבשן האש, ויצחק עקדה שפשט צווארו, ויעקב שנאבק עם לבן ועם עשיו, אז כשאנחנו, ודוד המלך שנאבק עם גוליית, כשאנחנו לא מוסרים נפש למען הקדוש ברוך הוא, אז פשוט לוקחים את זה הגויים, הישמעאלים, למקום הלא נכון, ומשתמשים בזה, למה? משתמשים בזה דבר אחד, כדי להרוג יהודים, כדי במסירות נפש למען אלוקים, כדי להזכיר לנו שריבונו של עולם, אנחנו לא מוסרים את הנפש, התעוררו יהודים, האם יכולים להפסיק את כל הצרות האלה על ידי זה? מה אמורים לעשות כל מי שומע את הדברים וכל אחד מאיתנו, איך אנחנו אמורים לפעול בעניין שהרב מדבר עליו, זיכוי הרבים? אמרתי, צריך לבקש את הקדוש ברוך הוא, אלוקים, לבקש. אין ישראל רואים סימן גאולה עליהם, כי הם מבקשים שלושה דברים. זה ציפית לישועה. כשנראה להם מה היא שלו, ציפית לישועה. באיזה מובן? באמת ביקשת בית המקדש, באמת באמת ביקשת מלכות בדוד, באמת באמת קירבת יהודים, לא קיימת את רוע המצוות למען הגן עדן שלך הפרטי כדי שתקבל שקית ממתקים בעולם הבא, אלא באמת דאגת לכבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, באמת נלחמת כדי להביא את בניו של הקדוש ברוך הוא אליו חזרה, בניו ובנותיו, הסתכלת על אחים שלך בעיניים, הלכת להציל ולזכות את הרבים. זה העניין. העניין הוא שאנחנו צריכים להבין את המשימה שמוטלת עלינו. יש שואה בחוץ. שואה רוחנית. מלחמת גוג ומגוג בחוץ. ויש אנשים, ופה המלחמת גוג ומגוג הרוחנית הזאת זה שואה שקטה של התבוללות. זה אובדן זהות. זה בלבול הדעת. זה אנשים שיעבדו את הנצח נצחים של נשמה. נכון, כשתהיה מלחמת גוג ומגוג באחרית הימים וכל העולם יצווה על ירושלים. יצבעו על ירושלים, וזה תהיה מלחמה מחותר השלישית, אבל לא על זה מדובר, מדובר על מלחמה קודמת, רוחנית, מלחמת גוג ומגוג הרוחנית שמתנהלת עכשיו, ובשעה כזאת, מה לנו עכשיו להתעסק כל אחד עם הדברים הפרטיים שלו, ועם העסקים, ועם, כאילו העולם עומד להתנהל כרגיל, העולם לא עומד להמשיך על הכרגיל. צריך פשוט להבין, העסק היחידי שלנו כבנים של הקדוש ברוך הוא זה להציל ולהילחם על כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ולהציל כמה שיותר יהודים, ולהאיר את הנשמות, ולהדליק מנר לנר, ולעורר מודעות, ולמה? לבקש את הקדוש ברוך הוא לחזור בתשובה שלמה. למה? לבקש את המקדש, לבקש גאולה, להתפלל. מה זה מקדש? זה תפילה, כי ביתי בתפילה יקרה לכל העמים. ומה זה מלכות בדוד? להמליך מלכותו, השם אליך, השם הלך, השם ימלוך לעולם ועד. אגב, הרבה אנשים טועים לחשוב שדוד, שמשיח בן דוד, זה מי שלוקח לעצמו את המלוכה. לא, הוא נוטל, הוא עושה שיבוד מלכויות, נוטל את המלכויות מכל בני אנוש, ופשוט לוקח את המלכות ומחזיר אותה למעלה. השם מלך, השם מלך, תראה מה קורה כשבני אדם מולכים. תראה מה קורה. עבד כי ימלוך, עולם חרב. אנחנו רואים פה, בני אדם לא יכולים ללבוש את בגדי המלכות האלה של הקדוש, שהם שייכים לקדוש ברוך הוא. השם מלך גאות לבש. זה לא לנו, זה לקדוש ברוך הוא. אנחנו בסך הכל צריכים להיות שקופים ולהמליך את הקדוש ברוך הוא. להיות עבדים נאמנים של הקדוש ברוך הוא ובמסירת נפש. זה מה שצריך להתעורר. אני רוצה לומר שבידינו הדבר. אני רוצה לומר שבידינו דבר, כי אנחנו באמת קראתנו ברית עם הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני. והברית הזאת, נכון, זה איך שיש מדרש שאומר, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. לא אני גדול מכנסת ישראל, ולא כנסת ישראל גדולה ממני. בשותפות אנחנו מנהלים את הבריאה. הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו שכר הזה שאנחנו מקיימים מצוות בלבד. אלא זה שאנחנו מנהלים יחד איתו את הבריאה בשותפות. ומה העניין? העניין הוא שהברית ועמד הר סיני רק היא תציל את האנושות באחרית הימים. זה הדבר.
זה הדבר היחידי שיציל את האנושות באחרית הימים. למה? כי גם אלוקים מחויב לנו, לא רק אנחנו מחויבים לא לקיים תורה מצוות. כשאנחנו מקיים תורה מצוות, אז הקדוש ברוך הוא יציל אותנו מהרוע שעתיד להשתלט על האנושות באחרית הימים. לכן בידינו הדבר, ואנחנו צריכים להתעורר, כמו שאמרתי, לבקש את מה שצריך לבקש, לחזור בתשובה שלמה, לשמור תורה ומצוות, ללמוד תורה ולקרב יהודים לאבים שבשמיים. אני חייב לסיים, אז אני... רק דבר אחרון הרב, העניין שדיברתם על העניין שאם ביוד בטבת אכן יתגלה המשיח, בעצם העיבור שלו התחיל שלושה שבועות לפני כן. שלושה חודשים לפני כן, סליחה. נכון, אז באמת אמרתי שהכרת העובר, הכרת העובר זה בעצם שלושה חודשים, ולכן כשיש לנו את התשעה חודשים שאנחנו מדברים עליהם, תשעה חודשים שרומא עתידה לשלוט בכל העולם, שהסדר העולמי עתיד לשלוט, אז משיח בן דוד יוכר כמו שלושה חודשי הכרת העובר, אחרי שלושה חודשים מתוך התשעה הללו. וכשהוא יגיע, הוא יצטרך להיאבק עם אומות העולם, הוא יצטרך להיאבק. הם השתמשו בטכנולוגיה מתקדמת, הם השתמשו בתקשור עם שין דלתים, עם כל הכוחות החיצוניים שלהם, נגד משיח בן דוד. אבל כל חוכמתם תתבלה, כי הוא ישתמש בשם השם המפורש, אלה ברכב ואלה בסוסים. אנחנו שם השם נזכיר, ובסופו של דבר הוא יחזיר את הטילים להתפוצץ במקום שורשם, במקום שיגורם, ואז כולם יבינו שבעצם אין אפשרות להשתמש, אין להם את האינטליגנציה, לנצח את האינטליגנציה האלוקית שהיא על-טבעית, היא מעבר לכל הכוחות הטבעיים שלהם. וממילא הם יקנעו לפני משיח בן דוד. זה העניין של שיבוד מלכויות שבסופו של דבר משתבדו. ואני רוצה לומר רק דבר אחד, אני מקווה שאני עוד יכול לומר. אני אומר ככה שאומות העולם מבקשים סלוויישן, סליחת חטאים, אם זה המוסלמים על ידי חאג' אחד שמקיפים את האבן הקעבה במכה, והנוצרים על ידי דמו של ישו. אבל באחרית הימים, כי אז זה הפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם שכם אחד בשם השם, כולם יבינו שאין, הקדוש ברוך הוא לא מוכל לאומות העולם, הוא לא ימחל להם לעולם. למה? מכיוון שיש לו בן ברית, בן ברית זה עם ישראל, והם פגעו ורצחו וטבחו את העם היהודי. לכן הם צריכים, זה בן אדם לחווירו, הם צריכים ללכת לעם ישראל לבקש סליחת חטאים, לבקש סליחה על כל מה שהם עשו במשך ההיסטוריה. אבל עם ישראל, גם הוא קרת ברית עם הקדוש ברוך הוא, והוא מחויב לו ממעמד הר סיני. ולכן הוא לא יכול לסלוח לאומות העולם סתם, רק אם הם יחזרו בהם מהאלילים, מעבודת האלילים שלהם, ורק אם יקבלו שם קצת בני נוח, ואז כולי היי, ואז עם ישראל יהיה רשע והם צריכו לחפר אבון על כל ההיסטוריה. לכן הם יהפכו, איך אומרים, וראו זרים צונחים, הם יהפכו להיות עבדים לעם ישראל כדי לחפר אבון על כל מה שהם עשו במשך ההיסטוריה. זה שיבוד מלכויות. כן, כמו שאומר הרב יהודה ברכה, לעם היהודי בארץ ישראל, מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. אז בעזרת השם יתברך הרב, אנחנו, הרב דניאל אסור, אנחנו מאוד מודים לך, חיזקת אותנו. בעזרת השם המאזינים ייקחו לתשומת ליבם ויעבירו הלאה ויחזקו את עם ישראל לחזור בתשובה ויזמינו את הקרובים מחוץ לארץ להגיע לארץ ישראל, ושעבודתכם תמשיך בעזרת השם יתברך בדרך החיובית, הטובה, השמחה והבריאה. ברוך תהיה, השם מברך אתכם על כל מה שאתם עושים, על כל המפעל. הנה, זאת הכוונה בדיוק, כן, להאיר את עיני ישראל ולהחזיר את בניו של הקדוש ברוך הוא לאביהם שבשמיים, לחזק את ליבם ולדעת שאין לנו מה לפחד, אין עוד מלבדו, לתתר פנוי מיני, כולה קמא כלח אשיב ממש, אפס זולתו. צריך לדעת דבר אחד, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא לא מפחד מעולם הטבע. כן. אין מה לפחד מעולם הטבע, כי מה שיקרה באחרית הימים זה, כל אומות העולם יצמדו לכוחות הטבע, בין הרוחניים, מה זה, שינדל, לא יודע מה זה, בין הרוחניים, בין הגשמיים, עם כל הטכנולוגיה המתקדמת, ואילו העם היהודי נתמד לכוח האל-טבעי של הקדוש ברוך הוא, שבסופו של דבר אלה ברכב אלה בסוסים, אנחנו שם השם נזכיר, המקראו ונפלו, ואנחנו קמנו ומתעודד השם הושיע, המלך ינו ויום קורנו. צריך לדעת שאת צרי ליעקב, וממנה, ממש מתוכה, מיגו דתקצי בין השמשות, דתקצי לכול יומה, מתוך הצרה הזאת,
תצמח הישועה לעם ישראל, מכיוון שהאל-טבעי פה יחשוף את כוחו, כן, ונגלה השם כיום מגלותו ביום רב, ממש התגלות של פנים מול פנים, באחרית הימים, מול אומות העולם, כדי לגלות שלא הטבע שולט, אלא הקדוש ברוך הוא עם החוכמה האלוקית שולט בהיסטוריה, מכוון אותה, הוא אדוני ההיסטוריה ולא לא הטבע. אני בפעם הקודמת גם הזכרתי שהמאבק, הקרב בין נמרוד לבין אברהם אבינו היה בדיוק אותו קרב, שנמרוד סבר שהוא זה שבני אנוש, מי ששולט בהיסטוריה, ששולט בכיפה, אז הוא בעצם המלך. ואברהם אבינו אמר, לא, האלוקים הוא השולט ולא אתה. וכשהוא חשף את הקונספירציה של נמרוד שרצה לתעתע בבני אדם, אז נמרוד כעס עליו מאוד וזרק אותו לגבשן האש. אותו כנ"ל עם משה ופרעה, אותו כנ"ל עם סנחריב וחזקיהו, אז חזר על עצמו עם בעצם המאבק מול שלמה וחירם, כן, שהוא בעצם החירם הוא הבונה החופשי הראשון שמגלה כביכול את הסמך מם מתחת לגר השם בך השטן הבוחר בירושלים, של האידיאולוגיה של הבונים החופשיים. אותו דבר בין דניאל לנבוכדנצר, שנבוכדנצר מה יש לו בראש מגדל בבל, הוא רוצה, אבא נבנה לנו עיר ומגדל, אותו דבר, כמו נמרוד, כמו פרעה עם הפירמידה שלו, וכמו, והמאבק הזה נמשך, והפעם זה סדר עולמי חדש. מול משיח בן דוד, ארמילוס, כולל את כל הנשמות הללו שהזכרתי, השליליות, ומשיח בן דוד, כל הנשמות החיוביות הללו, וכל האידיאולוגיה הזו, שהיא עתיקת יומין, היא הפשר של התנ"ך, היא צריכה בסופו של דבר להגיע אל הפתרון ואל ההוכחה של ההיסטוריה. כשיד השם על עליונה בסופו של דבר, השם ימלוך לעולם ועד.